ישיבה תיכונית טבריה זו ישיבה שהיא בית, משפחה גדולה, שכל התלמידים, הצוות החינוכי, יש ביניהם קשר מצוין, קשר טוב. הישיבה שמה לה, למטרה את נושא הנתינה לקהילה, ותלמידים שלנו יוצאים לכל מקום, לכל אתר, לכל מוסד, ותורם אותם לקהילה. ישיבה מאוד מאוד מורגשת בקהילה, בנתינה שלה ובתרומה שלה פה בתוך טבריה ומסביב לטבריה.